כשאבא של סבא היה בגילנו, לפני יותר מ-100 שנה, אז אבא שלו יום אחד הביא לו קופסה כחולה מפח, מתנה. וכך הוא אמר לו, לאבא של סבא, לפני יותר מ-100 שנה. שים לב לקופסה הכחולה שהבאתי, יום אחד בזכותה תקום מדינה. בזכות הקופסה, אבא של סבא צחק, ואז אבא שלו פתח את הארנק, הוציא מתוכו קצת כסף קטן, ואותו בתוך הקופסה הוא תמן. ואמא של סבא גם היא חייכה, ואת הארנקה החום חיש פתחה. מתוכו כמה מצבעות היא נטלה, ושמה אותן בקופסה הכחולה. האמת, אבא של סבא קצת לא הבין. האמת, אבא של סבא גם לא האמין. איך אפשר מנמר כיסי קיבל לבנות מדינה בארץ ישראל? אבל אחרי 100 שנים ויותר, אחרי שסביב מסתכלים מתברר, שאותה קופסת הפח הכחולה, בהחלט להקים מדינה יכולה. ושטר בודד, לא חשוב הכל, יכול לרחוש דונם שם, דונם פה. וכמה מטבעות, ואפילו קטנות, עוברות בהחלט אדמות לקנות. רובל או שילינג, לירטה או מרק, פזטה או זלוטי, לירה או פרנק, קופיקה, פני, לא חשוב מה שיש. עשויים בהחלט ביצות לייבש. ודולר ירוק, כמובן דיסניים, יכולים לעשות ירוק בעיניים. ותרומה קטנה, זה כל מה שנחוץ, כדי להקים מושב וקיבוץ. כי בעניין של תרומות, כל אחד יודע, הלב ולא הגודל קובע. טוב, סבא של סבא, לכן קיים את הרם. ואבא של סבא, וסבא גם. הם תרמו, ואנחנו כעת נהנים. מן הפארקים, מן היערות, משיקום הנחלים. משבילי האופניים, מסלולי הטיולים. מאגמון החולה, מבריכות הדגים במדבר. מפיתוח דרכי הנוף, בים מקובר. וזה עדיין לא נגמר. לא, זה לא נגמר. עוד ינטעו יערות, בדרום ובצפון. עוד יכשרו שטחים ויסלילו דרכי ביטחון. גושי התיישבות, אגמים, מאגרים. חניוני נופש, אתרי נוף, מצפורים. כי כשיש לך כזה עבר, אין לנו ספק כי המחר יהיה לא פחות מפואר. אז כל מה שנותר זה פשוט לומר תודה, תודה מכל הלב, תודה אמיתית וגדולה לקרן קיימת, לסבא של סבא שלנו ולקופסה הכחולה.